לעזאזל אישה. אין לי זמן למתיחות. תראי, אני לא יודע מה המשחק שלך, אבל אני לא בפנים. אני לא פרש אם זה שחמט. פוקר, לא אחד הקלפים. אני גם לא המקל שלך בסנוקר, כן? שיהיה ברור. ואם זה כדור סל פה. אני, לא הכדור. לא, לא אחד הדוקים. לא החוקים פה. לא המלכה בדמקה. אם זה טניס, אני לא רקטה, ואם זה פינג פונג, אני לא המטקה. אם את משחקת מונופול, אני לא בית מנון. לא הסוס שלך, פולו פולו בדמינגטון. לא כדור נוצר, מה את רוצה ממני? מה? מותק, אל תשחקי איתי בקקה. למה באת אל האישה? בגלל אחותי. אני נראה לך כמו גב? לא. אז תפסיקי לסבן אותי. תקשיב. אני נראה כמו סביבון. מה? אבא, נראה או לא? לא. יפה מאוד. נכון. הרגשתי שהתחלנו לדבר לעניין, אז התרקחתי. תראי, זה עסק מסוכן. היה נחמד להשתתות, אבל עכשיו אני צריך תשובות. אתה לא תרצה לדעת, ג'ו. אני רק צרות. היא התחילה לבכות. איך היא ידעה שיש לי חולשה לחולשות? שנקודת התורפה שלי היא נקודות תורפה. אין ברירה, צריך להתקשות. הביא את הדמעות, אל תציעי לי כיסוי, משל הייתי מיטה, וגם אל תתני לחכות, כמו לקוח של הוט. אם הייתי בן אדם, הייתי מציע ממחטה.